אביב סביב, כתבה ריקי זקן. אביב סביב חג, ריח של יום טוב, ריח של ניקיון. ריח משגע את הפיל, את הקרקום. סיגלית נינוחה ושושן צחור. וסנונית ושיבולת בשדה רוקדות. אביב בקצה הפי, ריח מתוק, מתחשק לי לצלול. אני עם הדבורה בחן לתוך ציפור גן עדן. לטעום את טעם האביב יחדיו כל החברים. אביב סביב חג, את בואו נחגוג יחדיו.